שיין. מה שם? עומר. איפה אנחנו? מה זה איפה? קחי פה בגדים שלי, למה אני עם התחתונים שלי? מה איפה? איך יש לי התחתונים שלי? מה זה משנה עכשיו? וואו. שאלה, חפשת? כן, קום. עומר! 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 איפה אתה, אחי? תומר? תומר! מה איתך? מצאת משהו? מה? לא חיפשת אותו בים? מה הגלים יש? מה אתה מטומטם? לא חיפשת שמע, את אתה תומר? אידיוט, אחי, אבל אמרתי לך לחפש אותו, נכון? טוב, תזרמו איתי רגע. בואו נעשה מדיטציה. כל אחד... מדיטציה, מחוק, מה הקשר? מה, אני עכשיו בהודו הבריטית? שב! שוק. מדיטציה, נשימות. חוצה. סליחה. צער, מה הדבר האחרון שזוכר מאתמול בלילה? שמתי בוקס למישהו, על הגג, שאסור שם להיות... בבית שלך? היינו אתמול בבית שלך. כן, היינו. נו יאללה, בוא כבר, מה אתה מחכה? קום, היינו בבית שלי. בבית שלך? נו כבר! תומר! תומר! עומר! איפה אתה, נו? הוא לא למטה. תומר! לא, לא פה. תומר! סתם, מצאת משהו? רועי? לא. אין, אחי, זה לא הגיוני, מישהו פשוט דפק אותנו. וואלה, יש טוקר. לא, זה לא הגיוני שפשוט מישהו נעלם סתם ככה. מי הלך לו כשהוא הקיא? אני, אבל מה אתה מאשים אותי, הטמבל? לא, מה הקשר? לא אמרתי שאני מאשים אותך. אני רק אומר שזה אחד מכם. אחד מכם. מכם? אני מכם. זה לא אני. מה אתה אוכל, מפגר? לא, איפה? רוצים? היינו בפיצה אתמול. אבל אני מציע לכם, תרצו, קחו. שמע, אני אסיים אותך. כולם מציע. אבל זה לא חסיים. היה שם על הגדר, עזוב. יאללה, בוא לפיצה. רגע, אני אוכל. בוא כבר. שמע, אני אסיים אותך, נו. תראו מי פה. וואלה, עשית את זה בערב אתמול באמא. מי מדבר? אנחנו. אז מי? אתם אומרים לה גם, הוא הכי גמור שראיתי בחיים, הוא לא מחובר, אין לו וי-פיי, אין כלום. תודה, כן, מה, איך היה הטקס הזה שלכם? היה מטורף, כמובן היה מטורף. אבל איזה טקס? אמרתם משהו עם מטרת נדרים, אתם שבורים אבל על 200. באמת? כן, נדר אחי. איפה? אתם לא איתי, אה? אמרתם משהו על הבית ספר הישן או משהו כזה? איזה צחוקים אתם. למה השרשרת שם? תומר! תומר סיפני. תומר נדה. תומר קוקו. תומר ניני. תומר רוני. תומר תומר. תומר! אוכל, גם איתה.
תומר! איפה אתה? וואו. מה הוא אמר שעשינו? הוצאת נדרים? מי זה האיש הזה? זה הרב, נודר! היי לא! וואו! מי זה היה גזור? שמעו, לא מצאתי כלום. מה רואה, מה איתך? מה הייתי צריך לחפש? מה יש לו? מה זה הדבר הזה? מה זה, אתה לא מריח? פאק זה... אני שתיתי מהדבר הזה! בוא'נה, מה זה כל התיקים האלה? מה זה מצלמה? צילמת אותנו כבר, שיפורים מתים? רציתי מה, אתה זיכרונות, מטומטם? מה קרה? מי הביא את השטויות, אה? לא, זה זו הביא את השתייה. אתה הבאת את השתייה, הלו! כן, אבל אתה יודע, אמרו שזה מתכון טוב מהטיקטוק. תגיד לי, אתה מטומטם? מה עשית מדבר בשביל? אני צריך עוד כזה. מצוין. מה זה כזה? זה טוב. וריסוס כאן. תגיד, מה, אתה אף פעם לא אחראי? אני לא מאמין שתיתי מהדבר הזה. אני לא מרגיש את הלב שלי. למה אני רואה 4? למה דרדרת אותי לזה? תרגע, אחינו, הכל בסדר, זה הכל צ'יל. מה צ'יל, טמבל, אני אזיין אותך, מה צ'יל? סתום את הפה שלך. בוא, מביא לפה. בוא, אני רוצה עכשיו למצוא את תומר, שכחתם, הוא מתגייס עוד כמה שעות. מסכן, הוא אוכל את עצמו עכשיו. אתה לא מבין. נראה לך זמן לענות? פאק! איך לא בדקנו בפיין מהאייפון? שמע, אתם שאתה מפגר, איך לא בדקת? תבדוק כבר! לא, אני אבדוק. בוא, כבר. אל תתקרב, עוד צעד אחד מסתכל לך בפנים. תומר. אל תגיד לי תומר דפוק, בגללכם לא התגייס לשייטת כמו שרציתי. שנה שלמה הלכה לפח. כל האימונים, הימי סיירות. איך זה בגללנו, אתה דפוק? האם זה בגללי? אני הנעתי את עצמי על הגג? הכל בגללכם. שמע, הוא מסתלבט. יום שלם אנחנו מחפשים אותך חצי מדינה, אתה... נו מתבייש? אני לא לוקח אתכם לכל מקום, לא בזכותי יש לכם תעודת בגרות? מה הקשר? מה זה אשמתנו שהאידיוט הזה היה אחראי על השתייה? מה אתם רוצים ממני? זה אתם שתיתם. אבל איזה ערב היה? שים לך בוקס לפנים. מה קורה לכם פה? אחי, נו באמת, הרסתם את החיים, מה אני אעשה עכשיו? אשכרה גם הרסת לו את החיים. אני? מה אני אשם? מה זה אחר? מה זה, מה הבאת לפה? אחי, עסקתי לך דרך חדשה להגיע לבקור. לא מאמין לך. בוודאי. שמע אחי, תאמין, אתה פשוט צרכן מטומטם. בוא'נה, איזה יומיים עברנו, אה? וואלה כיף. וואי! עכשיו אני נזכר. חשבתי שתומר היה בגג.